עזבו אותי ממחזורים של 50, 150, 200 אלף שקלים, זה לא משנה. תכלס בשורה התחתונה, מה אתם מרוויחים? זה המטבע הקובע. כשנפגש עם בעלי עסקים בטוחים שהם מרוויחים המון, עד שאני בא ושם להם 3 מספרים מול העיניים, ואם אתם לא מכירים את זה, תרשמו את זה לעצמכם, זה יכול לחסוך לכם המון. הדבר הראשון זה תכלס כמה אתם מרוויחים לשם. לא מכניסים, מרוויחים. אם יש לכם דלק ואנרגיה וזמן נסיעות וכל מיני תשלומים אחרים שאתם שמים בשביל לספק את השירות שלכם, אתם יכולים לגלות שאתם מרוויחים פחות מבחור במקדונלדס. דבר שני, עלות לקוח. אם אתם כרגע משקיעים בשיווק 1,000 שקלים בשביל להביא מישהו שמכניס לכם 500, אז אתם מדממים ואתם צריכים לשים לב לזה. והדבר האחרון, יחס המרה. אם מתוך 10 לקוחות בסופו של דבר אתם סוגרים רק אחד, אז אחוז ההמרה שלכם כל כך נמוך, ואתם צריכים לטפל בזה כי גם פה אתם מדממים. אז בפועל, אם אנחנו מסתכלים על זה, על כל מיני מחזורים מאוד גבוהים, בשורה התחתונה אתם צריכים לראות איפה העסק שלכם מדמם. אם אתם רוצים לבדוק איפה העסק שלכם מדמם, תשלחו לי כאן הודעה ואני אשלח לכם שאלון שתוך 60 שניות אתם יכולים להבין למה.